תקשיב לי טוב. רג'י! רג'י! עוד פה לפני דקה טיפה יותר טוב, לא נגמר בטוב. האם אני ברור? כן. התחיל לראות טיפה יותר טוב, לא נגמר בטוב. אתה מתחיל לי עכשיו, תסתובב עליי. אתה מתחיל עכשיו כמו מטורף, מסיים כמו מטורף. האם אני ברור? כן. קופץ עליו כמו פנתר, שובר אותה על צמות, תופס, מפיל, עוזק. האם אני ברור? כן. עיניים אליו. כדאי מאוד שתבצע, האם אני ברור? כדאי מאוד, עיניים אליו. 2, 1. תפוס עליו! תפוס עליו! סובב אותו, תפוס אותו יד, תפוס את היד, ברך על הראש, סובב את היד, יופי, תפוס את היד. כן, אתה רוצה לעזור אותו, כדאי מאוד שתפוס את האזיקים, 10 שניות הוא עזום, 10, 9, 8, 7, 6, 5, הוא עסוק. כן, תפתח את הידיים, תראה שאין לו כלום בידיים, כלום בחגורה, אין שום דבר, זריז, חיפוש, כלום על הרגליים, שמור פנים, יופי, שמור פנים, תגיע אליי. אבא, רצה לי תרופה לכל תחלואות המין האלה. מצאתי תרופה לכל תחלואות המין האנושי. תחלוץ סנדלים. תראה, מצאתי תרופה לכל תחלואות המין האנושי. תסתכל. מה רע במין הזה? בעצם כל מה שצריך זה 4 מוטות מרכזיים. מאיפה תשיג מוטות מרכזיים? ממרכז מזון. אבל זה לא העניין. למה אתה תמיד צריך לפסול את מה שאני מציע? אני בסך הכל מנסה להיות מציאותי. המצאתי את זה ביחד עם תמיר. זה כבר סיפור אחר. תמיר הוא בחור עם ראש על הכתפיים. אפשר לסיים להסביר לך את התוכנית? לא. ועכשיו בוא ותעזור לי לסיים את הקוק לפני שאמא שלך באה. What the fuck? שיט, אני מאחר למופעה. שלום, כרטיס אחד להופעה של מרלין מנסון בבקשה? אתה יודע שהשם האמיתי שלו הוא בריין מור? כן, כן. אתה יודע שההופעה התחיל כבר לפני 30 דקות? לא שווה. 400 שקל. בבקשה. אולם אחד. תודה. אז אני רק רוצה ממך את מה שיש לך להציע, ואם אין לך כלום כרגע, אם אין לך כלום כרגע
רגע זה גם כן לא נורא, זה לא נורא, שום דבר עוד לא קרה, תני לי רק קצת יחס חם, פה ושם, רק קצת יחס חם, פה ושם, כן, יחס חם, פה ושם, תני קצת יחס חם, פה ושם. הלו, תמיר. מה המצב? וואלה אחי, מה? שמע, דבר ראשון, סחטן על המוטות מרכזיים, ראיתי אותם נראים לי מצוינים. דבר שני, מה עם הפלטות לכנפיים? וואלה, מצאתי אחי. אחיין שלי הכיר לי איזה תאילנדי שסוחר בברזל וכלבים מתים. מה, אתה רציני? קנית שחור יעני? לא מתנגן לי טוב המילה הזאת, מעדיף שתקרא לזה במבצע. וואלה, אתה תמיד אהבת להסתבך. קיצר, מה אתה אומר מחר על הבוקר? ניתן רבק, נגמור את הבנייה? אז זהו, מחר בבוקר יש לי קצת סידורים. מה אתה אומר שאתה תתחיל לבד ואני ככה אגיע בצהריים ונסיים את זה ביחד? אוקיי, אני יודע מה. אל תדאג אחי, אתה יודע בדיוק מה לעשות. אוקיי. יאללה, אז ביי גבר. יאללה, ביי. פשוט חשבתי שנעשה הכל ביחד. מבינה פסיכולוגית? תמיד הכרתי אותו כזה. הוא טיפוס כזה שרגע אחד אתה קורא אותו, ורגע אחר כך הוא בן אדם הכי משונה בעולם. תגדיר לי שונה, במה זה מתבטא בחיי היום-יום? מה אני אגיד לך? כל פעם היה משהו שונה. נגיד בגן, הוא מצא שתי תנשמות מתות וגידל אותן כאילו היו האמא והאבא שלו. ובבית ספר, כשניסה להיכנס לקבוצות שדווקא כביכול התאימו לו, הוא עדיין לא מצא את מקומו. תגיד, איך זה שאתה כזה חלק אבל כזה שעיר בבית צ'כי? אין לי מושג. אוקיי. צריך לשתות משהו? לא, תודה. נו, מה נסגר היום עם הפרצוף שלי? Richard, what's up? I'm on my way to you, okay? Yes, come. I have this metal I took from baby's hospital. Very good. Okay, 5 minutes I'll be there. No problem. וואלה, נראה לי משוגע התאילנדי הזה. Richard, what's up? Now look, this is premium metal. Really hard to get. Very, very good for you. What is all this blood on the metal? This is blood of the babies from the hospital, but can clean, no problem. Okay. How much? This is 2,000 shekels, but for you, I have another suggestion. I'm listening. So how come I feel so lonely when you're up getting down? So
מה נהיית לי הומו עכשיו? בוא, תראה את הפלטות. תסתכל, זאת באמת האיכות הכי טובה שיש היום בשוק. ככה באמת נוכל לפתור את כל התחלואות של המין האנושי. וואלה, מגניב. כל הכבוד. מה זה, ניקית אותו? נו, כן, בטח, כדי שיהיה לך קל בריתוך. סבבה? רוצה לראות מה כבר הספקתי להכין? האמת שלא כרגע. שמע, התאילנדי הוא בא עליי בהצעה מעניינת. בואו נשב רגע. דבר, יקירי. תרשה לי רק להדליק איזה סיגר ככה, לחגוג את המהלך המבריק שאנחנו עושים למען האנושות? אין בעיה. שמע, ריצ'ארד בא אליי בהצעה לחסות את כל ההוצאות של פרסום המוצר בתמורה לאחוזים ברווחים. הוא גם לא ביקש כסף על העמודים, אגב, בתנאי שבאמת ניקח את ההצעה. וזה עמודים יקרים, אחי. פרסום? אני חשבתי שכל העניין זה שזה יעבור מפה לאוזן. זה כל מה שנחמד בזה הרי. קודם כל לא סיכמנו, אמרנו את זה. שמע, אני חושב שזה לטובת הכלל. ככה זה יתפשט יותר מהר ויעשה טוב לאנשים. ותחשוב על כל הכוסיות. כוסיות יהיו לנו גם אחרי שנמות. מה אתה מתחיל עכשיו לעשות עסקים מפוקפקים שסתם מכבידים עלינו? איפה הביטחון שהיה לך בי כשהיינו בצבא? בשירות הקרבי המשמעותי שעשינו ביחד. דבר ראשון, אתה יודע שאני לא מאמין בגן עדן. אני רוצה את הבנות עכשיו. דבר שני, לא נראה לי מסובך לחסוך לנו ים בכסף וגם לקבל פרסום אמיתי. יש מצב שאתה עוד כועס עליי על זה שתמיד הייתי מוביל בקרב מגע ואתה היית בבימוי אויב? יכול להיות שאתה כאילו מנסה עכשיו לקחת את המושכות ולהראות לי שאתה יכול לעשות מה שבראש שלך? וואי, זה כל כך לא קשור. נשמה, אתה סתם מנסה לברוח מהרעיון של לקבל את איך שהדברים עובדים בעולם. שמע, אני עושה את זה. לא אכפת לי אתה והעקרונות המושבניקים שלך. אז זהו, שרפת אותי מהפרויקט. אז בוא אני אזכיר לך שאת הרעיון הזה אנחנו הבאנו ביחד במערב באום כולתום. וזה שהחברה רשומה בבורסה על אבא שלך זה יופי, וזה כי אתם יכולים להרשות את זה לעצמכם. אני ידעתי שאתה תשקיע יותר כסף, ובגלל זה גם בלעתי את העובדה שידעתי שאני אעשה פה את כל הבנייה. וואלה גבר, אם הייתי רוצה הייתי משלם למישהו שיבנה את זה. אבל ידעתי שהרעיון בא גם ממך, וידעתי שאתה תשמח אם נעשה את זה ביחד. ואגב, כבר רשמתי את שנינו כאחראים לפרויקט בתחרות של יקירי המושבה. זה לא מעניין אותי התחרויות המפגרות האלה. תתאר אחי, כשקצת תתבגר, דבר איתי. לא מאמין מה שקצב ותענוגות החיים עושים לאנשים. יאללה, למשרד החקלאות, לעשות דברים של חקלאים. Richard, no problem. I took to him and he's out. We'll do it 50-50. Excellent. איזה נחמדים החקלאים האלה. איי איי איי. אוי שיט, שכחתי ערק. טוב נו, אני בעיר הגדולה.
אפשר? אני לא מאמין, הם כבר עשו פרסומת. לא מאמין. הלו, פסיכולוגית? נו כן, מה אתה צריך? אני באמצע בישולים. מצטער, אבל שמי, החבר הזה שסיפרתי לך עליו, עכשיו הוא ממש דפק אותי. הוא לקח ממני את כל הזכויות על הפטנט. רמי, אתה יודע מה יכול להיות מצחיק? אם עכשיו אני אספר לך שאתה והוא בעצם אותו אחד, והוא האלטר איגו המניאק שלך. וואי, ממש כמו ברד פיט בפייט קלאב. כן, שאגב, אצלך אלטר איגו הוא גם די אפס, כי הוא עדיין משחק בגיימבוי. אוקיי. כן, ואז אני גם אספר לך שאתה סכיזופרן, וכל המציאות עם הפטנט הזה היא אשליה אחת גדולה. זה כמו דיקפריו בשאטר איילנד. אכן, ואז בשנייה האחרונה לפני הסוף יראו פריים בודד של הזין שלך. כמו ברד פיט בפייט קלאב. והזין הזה שלך מזכיר לי איזה מגדלור שעושים בו ניסויים בני אדם. כמו דיקפריו בשאטר איילנד. כן, בדיוק. קיצר, אבל זה לא המצב. המקרה כאן זה שחבר שלך פשוט דפק לך. כמו מל גיבסון בפייבק. כן, אחלה סרט. טוב, יאללה ביי. ביי. האם ככה זה בחיים? האם הכוח באמת מנצח את החברות? כנראה שהפתרון היחיד זה להעלים את הריצ'רד הזה. ככה תמיר יתעשת ויחזור אליי. וואלה, דווקא מתאים לי איזה פעילות צבא. Star Trek. Niggas is haters, I'm doing deals like the majors. Ice cream sneakers, I signed my first skater. You could pay 3 and buy yourself some Babesters. Bulletproof on the t-shirts because they hate us. Dude like Snoop say step your game up. Double decker boat, nigga, Mediterranean up. D-class, ash your cuts, tuck your chain up. Liberace fingers, niggas hit Lorraine up. Just last week I was out in Aspen. Me and Puff hopping off the plane, both us laughing. Week before that I was out in Italy. Italian heartthrobs could not get rid of me. Up and down a telecrib, me and like 10 hoes. Call from the cell phone, give me that info. I know what you're thinking, yeah, me too. Okay, everybody meet Mr. Me Too. Been 2 years like I was paddy wagon cruising. Streets was yours, your dunce capping and kazooing. I was just assuming you keep the coke moving, but I got one question. What? Fuck y'all been doing? Oops. What is it? Go, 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 go. Fuck, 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 fuck. Shit. Yalla. Stop the car. I'll finish this myself. הוא חולה בראש הבחור הזה. מה שהקנאה עשתה לו. נו, הוא בטח עוד לא יודע שזיהיתי אותו. אולי נפחיד אותו קצת. גם ככה רציתי לבדוק את הפגזים החדשים האלה. אולי הקדמתי טיפה. יואו, איזה גודל.
עולה בראש הבחור הזה. מה שהקצב עשה לו. חייבים לשים לזה סוף. העניין יצא לגמרי משליטה. Hello, Richard. I finished the problem. Now everything okay. Excellent. Now, from now on, maybe we need to be a little bit more careful, huh? Stay away from the trouble. מספר חסוי. הלו. הלו, תמיר? תקשיב, אני רוצה שאנחנו נפסיק את הטירוף הזה. זה כבר יצא לגמרי משליטה. לא שומעים. הלו. תמיר, שומע, זה רמי. אני רוצה שאנחנו נחזור להיות חברים. תתקשרו למסוק. זה אותו מספר, הכוכבית בסוף. אתה קנית מסוק? איזה ברוך. לפחות אני יכול לסיים עכשיו את המכונה. You know, I had a very strange phone call today. Really? Now, me show you. I bought some baby dinosaurs so we can be like real gangsters. Dinosaurs? Why we need baby dinosaurs? So we can be like real gangsters. Where is it? Here. Yes, go inside. You see, very dangerous, very exotic. Bring us more respect. They are nice, but how much did you pay for them? Hey! Hey, that's not nice. What are you doing? Shut the fuck up. Hey, Richard, don't leave me here. They kill me. What are you doing, Richard? Let me out. What have I done? Where are you going? Why are you doing this to me? Richard! No, you maniac! No! הבן זונה הזה. אני לא מאמין שהוא בגד בי ככה. אני חייב ללכת לרמי. לא הייתי צריך לעזוב אותו. אוי לא! הוא הרג את רמי כדי שכל הזכויות יהיו שלו לתמיד. רמי! מה עשיתי? לא! I feel drunk, but I'm sober. I'm young and I'm underpaid. I'm tired, but I'm working. I care, but I'm restless. I'm here, but I'm really God. I'm wrong and I'm sorry, baby. And what it all comes down to is that everything's gonna be quite alright. 'Cause I've got one hand in my pocket and the other one is flicking a cigarette.
לאבא של רמי? מה קרה לתמיר? פגע בעצמו? נשרף? הומו? מה זאת אומרת הומו? נו, הטקס תכף מתחיל. איפה הוא יכול להיות? תגיד, מוכר, אפשר קצת מהפיתות? לא, חמוד, זה כיבוד לטקס. אמרת שאתה צריך נעלי כתיבה. עכשיו, זאת נעל מצוינת. היא רק מסוכנת למי שיש לו פלטפוס בגלל המסמר הזה. לא! לא! תן לי את זה. היי! טוב, נו, עשית פיצה? בונה, סוף מבאסה לכל הסיפור הזה. כן, דווקא סך הכל הם התכוונו לטוב. תכלס, לא הייתי מבואס ככה מאז שגנבו לי את הבקר ב-93. וואלה? ב-93 נחתמו גם הסכמי אוסלו. כן, בטח. ואפילו יצא על זה מיקס עם מוזיקת דאנס, סטייל מורטל קומבט. Ladies and gentlemen, Mr. Arafat, Chairman of the Executive Council of the Palestine Liberation Organization, His Excellency Yitzhak Rabin, Prime Minister of Israel, the President of the United States. Peace forever. Of blood and tears, we say to you today, enough of blood and tears. And peace for all of us, and peace for all of us. את האירוע ההיסטורי הזה יעבירו מאות צוותי טלוויזיה ורדיו ושידורים מיוחדים לכל רחבי העולם. Ebrei e palestinesi di Roma hanno festeggiato con grande emozione e speranza l'accordo di pace. Но положил начало конца одной из самых горячих точек на планете. And finally, the big moment. Mr. Arafat extended a hand that seemed to be trembling. Mr. Rabin took it.